בהמשך נאזין לחדשות בכל הקשור ליחסי רומניה-ישראל. רומניה-ישראל, אירועים ויחסים בילטרליים טריאן חריסטה, מזכיר מדינה במשרד החוצה הרומני, נפגש עם שגריר ישראל בבוקרס ליאור בן דור. הם דנו ביחסים החזקים שבין ישראל לרומניה, והזכירו את השותפויות הרבות שנבנו בין שתי המדינות לאורך הזמן. הדיונים עסקו גם בהיבטים הקשורים להתפתחויות האחרונות במזרח התיכון. מזכיר המדינה, טריאן חריסטה, החל לשגריר ליאור בן דור הצלחה בהשגת יעדי המנדט החדש. השגריר מצידו הודה למזכיר המדינה על תמיכתן של שלטונות רומניה במדינת ישראל ובביצוע פעילותו הדיפלומטית ברומניה. האופרה הלאומית של בוקרסט הילכה אירוע תרבותי מיוחד של ראשים רומניים ב-15 בספטמבר 2024. האירוע הוקדש למורשת התרבותית המשותפת לישראל ולרומניה. במלאות 70 שנה להולדתה של הסופרת הישראלית המנוחה נאוה סמל, שלה היו שורשים רומניים. זו הייתה חגיגת המורשת התרבותית היהודית ברומניה, בדגש מיוחד על תרומתה של משפחת הסופרת, במקור מיעיר סירט, שבצפון רומניה, אמורה מארגנים. התוכנית כללה קטעים מוזיקליים מהאופרה ויצירות הספרותיות של נאוה סמל, מופע תיאטרון ומוזיקה עם אומנים ישראלים בעלי שם, שמוצאם ברומניה, כמו סנדרה שדה, שחקנית התיאטרון הלאומי של הבימה, גבי שדה, הטנור בעל המוניטין הבינלאומי, וזמרת ענת סגל. פרקים מתוך פאני וגבריאל, אחת מיצירותיה החשובות של נאוה סמל, הועלו בפני המשתתפים. את האירוע פתחו טובה בין נון קרביס, נשיאת ומייסדת מתחם החינוך לאודר רעות, ודניאל ז'ינגה, מנכ"ל האופרה הלאומית של בוקרשט. בין האורחים היו דוקטור ליאור בן דור, שגיא ישראל ברומניה, נועם סמל, מנהל המכון חנוך לוין לדרמה ישראלית, ואישים נוספים מישראל ורומניה. באירוע נכחו צעירים מישראל שאיבדו בני משפחה קרובים, בטבח 7 באוקטובר 2023. ב-19 בספטמבר מכון התרבות הרומני בתל אביב מארח את הכנס מוסדות חינוך ותיקים ומקומות תפילה של יש. הכנס מתקיים בתמיכתם של אלפרד פופלינגר וג'יג'י צ'רניס, ילידי יש שבצפון מזרח רומניה. מחברים הפעילים ביותר בקהילת יוצאי רומניה בישראל. האירוע שייערך ברומנית כולל ארבע מצגות. המצגות, בתי ספר ישנים של יאש וכנסיות עתיקות של יאש יועברו על ידי אלפרד פופלינגר. המצגות, בתי ספר יהודים של יאש ו-137 בתי כנסת של יאש ההיסטורית יועברו על ידי ג'י ג'י צ'רניס. אלפרד רנארט פופלינגר נולד בדור רוחוי שבצפון רומניה בשנת 1952, אך עד עלייתו לישראל בשנת 1980 התגורר ביאש. הוא סיים את לימודיו בפקולטה לרפואה ביאש, ובארץ עסק ברפואה פנימית וגריאטריה. בשנתיים האחרונות החל לשתף פעולה עם כתבי עת מישראל, רומניה, גרמניה וקנדה, אשר פרסמו את מאמריו ויצירות אחרות. ג'יג'י צ'רניס נולד ב-1947 ביאש, הוא בוגר המכון הפוליטכני גאורגיה אסאצ'י. הוא עלה לישראל בשנת 1979. משנת 2016 הוא הצטרף כחבר באמיר, ארגון הישראלי ממוצא רומני, במסגרתו מילא תפקידים שונים והיה מעורב באופן פעיל בארגון פעילויות שונות הקשורות לעיר יאש. במקביל הוא מקיים פעילות פרסום אינטנסיבית, תורם מאמרים למגזים פרי של הקהילה היהודית של יאש וכן לעיתון יצא נוסטרה. מספר התיירים הנכנסים שנרשמו במתקני האירוח ברומניה הסתכם בשבעה החודשים הראשונים של 2024 ביותר מ-7.6 מיליוני איש. עלייה של 3.8% בהשוואה לתקופה המקבילה ב-2023. הלינות גדלו ב-3.4% לכמעט 16 מיליון לינות, כך הודיע המכון הלאומי לסטטיסטיקה של רומניה. בין הראשון בינואר לבין 31 ביולי 2024, מסך הכניסות והלינות, אלו של התיירים הרומניים ייצגו כמעט 83 אחוזים, בעוד שתיירים זרים ייצגו קצת יותר מ-17 אחוזים. משך השהייה הממוצעת היה 2.1 ימים עבור התיירים הרומניים והזרים כאחד. מדד הניצול נטו של מקומות עליינה לתיירים בסוף יולי 2024 עמד על 28.7%, עלייה של 0.1% בלבד בהשוואה לתקופה דומה ב-2023. בין ינואר ליולי 2024 רוב התיירים היו מגרמניה 128,900, מאיטליה 117,800 ומישראל 83,100. כניסתם של מבקרים זרים לרומניה הרשומים בנקודות הגבול הסתכמו ב-7.8 מיליון איש בשבעה החודשים הראשונים של השנה. 2.6 מיליון מהם הגיעו מדינות איחוד האירופי. יותר מ-80% מהמגיעים נכנסו לרומניה במעברי גבול קרקעיים. למעלה מ-1.5 אחד מיליון תיירים מקומיים וזרים ביקרו בבוקרשט. לקונסטנצה, על חוף הרומני של הים השחור, הגיעו כ-915 אלף תיירים. לעיר ההררית ברשוב, הגיעו 817 אלף מאה תיירים. הלינות הרבות ביותר היו בקונסטנצה, 2.8 מיליון, בבוקרשט, 2.2 מיליון, ובברשוב, מעל 1.5 מיליון. אחד מאומני הג'אז המפורסמים בישראל, דוונה לוי, שמחה גם השנה את הקהל הרומני בקונצרט יוצא דופן, שנערך בפסטיבל האומנויות הבינלאומי בבוזאו. העיר בוזאו ממוקמת כ-120 קילומטרים מצפון לבוקרסט דוונה ביחד עם עוד שלושה מוזיקאים יוצאי דופן, הפסנתרן תמיר מילר, הקונטרבסיסט ערן זיבלברג והמתופף ליאון חביב. העלו לבמה עיבודים מוזיקליים מפורסמים ביותר, מסרטים מפורסמים לא פחות. צלילי הג'אז קיבלו נינוח אישי ופירושים מחודשים. ללא ספק זו הייתה חגיגה בלתי נשכחת לאוזני הקהל.